שימו לב מה קורה פה, פשוט לא להאמין. נעלות של משטרת ישראל, משטרת בית שען. אנחנו... אני רוצה לעמד אותך לפי... הסרטון האמיתי. אבל לא נמאס לכם. אבל המציאו פה איזה עלילת שווא ש13 אנשים עכשיו צריכים להיות מעוקבים בתחנה. עד עכשיו עבדנו בערוצים הכי מקובלים והכי נקיים. הדבר הזה לא רק שיש בו טעם לפגם, זה כבר חוזר לכם בצורה סיסטמטית מעל שלושה חודשים, שאתם הולכים חד צדדי על צד אחד. אני אבוא לוטפי אם צריך, אבל תזכור מה אני אומר, אני מכבד אותך בתור מפקד תחנה. אם אתה ראית את הסרטון והפעלת שיקול דעת, והעילה שלך לעיכוב שלנו שאנחנו נחשדים, בקיום עבירה של תקיפה, בזמן שאתה רואה את הסרטון ואתה רואה מי נופל, מי תוקף ואיפה האחרים עוברים, זה לא טעם לפגם. יש פה, אני אומר, אמיתי, ותזכור טוב, אני אומר פה לא תראה, אני אמרתי, אני מכבד אותך ואני מסיים ואני הולך. אני רק אומר, שירים שירים נגדים, עשו את הברון לא נחליט בסוף. יש פה חשש, זה מה שיותר חמור. וזהו, וזה מצולם, ואנחנו נעשה סלקציה שמה, ואת הסרטון שלנו, ואתה אומר שראית. בדיוק ויקר. מעולה. אתה אומר שראית? יאיר. אז בבקשה.